שלום כיתה א', ריקוד מעגל, שרתי כדיין. אנחנו הולכים במעגל החל ברגל ימין 8 צעדים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, פונים למרכז, יורדים, עולים, יורדים, עולים. ושוב, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, יורדים, עולים, יורדים, עולים. סיבוב 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יד לאט, יד לאט, מהר, מהר, מהר. 1, 2, 3, 4, פותחים את הידיים. חלק שלישי, שלום, שלום, כיתה א', שלום, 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 כיתה א', קדימה, קדימה, 2, 3, 4, אחורה, ושוב שלום, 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 כיתה א', קופצים, אנחנו כאן, וכל הריקוד, מההתחלה, 8 צעדים, החל בימין, על קו מעגל. דנה כמה כמה דנה, חנה כמה כמה חנה, כמה ערם כמה חנם שרק אתמול הלכו לגן. דנה כמה כמה דנה, חנה כמה כמה חנה, ופתאום להיום קמים הם ואומרים שלום, קמים הם ואומרים שלום. שלום, שלום, שלום כיתה א', שלום לגננת לגן. שלום, שלום, שלום כיתה א', הגענו, אנחנו כאן. גלי שרה שרה גלי, טלי שרה שרה טלי, שר אייל, שר יגאל, שרק אתמול בחו אבל. גלי שרה שרה גלי, טלי שרה שרה טלי, ופתאום מהיום הולכים הם ושרים שלום, הולכים הם ושרים שלום. שלום, שלום, שלום כיתה א'.